5:30 אמורים להגיע מתנדבים לעיריית אשקלון ובעצם לחלק פליירים נגד הכלבייה, נגד עיריית אשקלון. כן. מה זה, תרופה למכה? לא, זה לא תרופה למכה, זה בשביל להציג מה אנחנו עשינו בשנתיים האחרונות. לצערי, רוב אלה שמתלוננים כנגד הכלבייה מעולם לא היו בכלבייה, לא ראו אותה מתרחש, לא ראו איזה כלבייה, באיזו רמה אנחנו מחזיקים אותה. לא טרחו לבוא לפה, למרות שאני הזמנתי אותם אישית לעשות סיור בכלבייה. גם היום. אני הזמנתי אותם אישית אחד אחד לבוא ולראות את הכלבייה שלנו, אף אחד לא טרח אותו, חבל. אני יודע. אז מה הסיבה שהם עושים את זה? הם אומרים פעמים שיש כאן בעיות. בוועדת הכנסת ביטא את זה עורך דין יונתן שפיגל מעמותת תנו לחיות לחיות בצורה הכי ברורה שיש. אשקלון היא השעיר לעזאזל, לקחו אותה כשעיר לעזאזל על מנת לשנות את הדחיקה הווטרינרית הארצית. זאת אומרת, רוצים לשנות נושאים בנושא של, רוצים לשנות נושאים בכל תחומי הדחיקה הווטרינרית, אם זה הליך אימוצי גורים, כמות רופאים ורשותיים לעיר, אחריות על הכלביות העירוניות, תקצוב כלביות עירוניות ותקצוב כלביות בכלל וכו'. ומנסים להעלות את זה לסדר, כן, בוודאי, מנסים להעלות את זה לסדר היום הציבורי על ידי יצירת פרובוקציה. שלפי מה שאתמול עד 12 בלילה שמעתי את כל הדיון שהיה בוועדת החינוך של הכנסת, שנאמרו שם דברים ולקחו את אשקלון כאיזשהו מוקד שעל פיו אפשר לדרוש דרישות ברמה הלאומית, וגם ועדת החינוך אמרה שאשקלון זה לא הבעיה המרכזית, יש פה בעיה מערכתית גדולה במדינה שלא השכילו לבדוק את זה עד היום, לאור ההתפתחות. וגם שם הם אומרים שלא קבעו תקנים לרשות לגבי רופאים. אנחנו בוחנים את זה, ואנחנו כנראה כן נתגבר עם רופא נוסף שיסייע לגדי בתקופה הקרובה, וגם אם נחליט בסוף. ואני חושב שצריכים להבין שאנחנו כרשות או כל רשות אחרת זה לא הפתרון לבעיה המערכתית שיש במדינה. אף אחד מהמשרדים פה לא היה ביקור של המשרד להגנת הסביבה, עם כל זה שהם נותנים קולות קוראים. עברנו 4 ביקורות של השירותים הווטרינריים מטעם משרד החקלאות. תנורי חימום, ובתקופה הקרובה יהיו